היי גייס, אוקיי, אני באמת בתנאים הכי קשים עבר לצלם סרטון, אז אני ממש מקווה שהסאונד בסדר, ושהתאורה בסדר, ושאתם רואים אותי, ושכל בסדר, כי אני נמצאת כרגע בפריז, ועשיתי קצת שופינג אתמול, באתי לכאן כמובן בשביל עבודה, אבל יצא לי לעשות קצת שופינג אתמול, אז יש, אמרתי אני אראה לכם מה קניתי. נתחיל עם ספורה, כמה זמן מאז שעשיתי גרירה מחולה? בספורה האמת שקניתי בעיקר The Ordinary, שעכשיו אני אראה לכם, וקניתי גם איפרון גומות של אנסטסיה שהשתמשתי בו כבר, וקניתי אותו בגלל ששכחתי להביא איפרון גומות. אני אגיד לכם מה, אני לא זכרתי אם אמרתי כן לנסות את זה או לא לנסות את זה, אבל בעקבות באמת הסרטון האחרון שלי שעשיתי על The Ordinary, כאילו בא לי לנסות עוד מוצרים, אז לליה האמת קניתי את הניה סינמייד, כי לליה יש נטייה כזה ל... לא פיצונים, אבל כמו, נקודות שומן כאלה לבנות על האף, ולאריה יש נטייה ממש פה, מאופן מוזר לשחורים. אז אמרתי שנקנה קצת ניאסנמייד, אולי נשים להם, נראה איך זה יעבוד, אם זה יעזור. אני משתמשת במוצר גם של הראש פוזה עליהם, אני יכולה להתקן על זה בהמשך, אם... כאילו ברגע שאני אמצא משהו שבאמת עבד איתם, אני אגיד לכם. אני יודעת, יהיו אנשים שיגידו מה הן צעירות מדי, הן לא צעירות מדי, אני באמת מאמינה שכי אור זה אור. וברגע שיש להם כבר התחלה של, אני, האקנה שלי התחיל בגיל 9-10, אז כאילו לי בת 8.5, אני רואה עליה שיהיה לה אור שיהיה אקנטי, ולכן אני רוצה כאילו לתקוף את זה עוד לפני. כמובן שאני עושה את הכל סופר סופר עדין, אבל... אין מה לעשות, כאילו, אם אור זה אור, אם אנחנו רואים שחורים או נקודות לבנות של נקבוביות סתומות, אז אור זה אור, אז בואו נטפל בו. בקיצור, קניתי את סקואלין קלנזר, שאני לא זוכרת אם, כאילו, אחרי שקניתי את זה, אמרתי, יש לי תחושה שבסרטון אמרתי לא לנסות את זה, אבל לא, הנה, עכשיו אני מסתכלת על רשימת הרכיבים, נראה לי בסדר. נראה לי בסדר. ו-Natural Moisturizing Factors Plus חומצה הילורונית, שזה נראה לי פשוט קרם לחוט, אמרתי ננסה את זה, ולקחתי, ששמעתי הרבה על זה ברשת, שזה הקאפין סולושן 5% פלוס ה-EGCG, שזה לעיניים, אמור לעזור בקיעויות ופאפינס, מאוד קשה לי למצוא מוצרי עיניים, שאני באמת רואה את גל, מולטי פפטייד פלוס חומצה הילורונית סרום, אז לקחתי גם את זה, כן, יש בזה חומצה הילורונית, חומצות אמינו, פפטידים, נראה לי סבבה, אז זה מה שלקחתי מספורה, קלסדוניה, אני מתה בקלסדוניה, יש להם גרביונים כל כך יפים, גרביים וגרביונים, אז קניתי כאילו כאלה, נגיד מקשמיר, אני מתה עליהם over the knee, כאילו גרב שעולה מעל הברך, שזה מחמם וכיף בחורף, אבל זה גם יפה נגיד אם שמים חצאית או משהו. גרביונים מעוצבים, תראו איזה יפים הם. אוו, they're so pretty. האמת שקניתי גם זוג אחד של רשתי אתמול, אבל תראו את אלה, איזה יפים. אני ממש ממליצה אם אתם בחול על הגרביונים של קלצדוניה, אתם רואים זה כאילו כוכבים כזה. אני יודעת, זה כאילו פחות מעניין, גרביונים, אבל אלה הדברים שאני אישית ממש ממש אוהבת לקנות כשאני בחול. אל תדאגו, יש פה עוד כמה סקיות. אנינה בינג, מותג, אנינה לדעתי שוודית, אם אני זוכרת נכון. שמעתי פודקאסט איתה, חשבתי שהיא יותר מעניין, אני לא אשקר. אבל היא סיפרה כזה את הסיפור ואיך היא התחילה את המותג. אז אני... או, צלצלים לי בדלת. היי, אני כאילו פעם צלצלם סרטון. אז קניתי סוואטשלט, על פניו פשוט, אבל הוא נורא יפה, לא יודעת, תראו. פריז! אני גובה את מרעב. נהדר. קניתי נעליים, אל תשפטי אותי. קנית נעליים? כן. יואו. אני משחק כדורסל. אתה נכנסת לגרירה, עידן. אני משחק כדורסל. מה שרשמתי לך מזעזע? כן, את אלה קניתי. האמת שזה פחות מזעזע במציאות. נכון? כן, בתמונה זה היה נראה מזעזע. כן, אבל כאילו, אין את המידה שלי בשום מקום בעולם. בואי, זה כפוא. כפוף, האמת שהיום קר, אבל יותר מעניין לי בחוץ. אוקיי, מעולה. I'm in the hall. You're in the hall. אוקיי, the coupons, לא משהו סופר מעניין, קניתי חגורה. סתם, רציתי חגורה כזאת הרבה זמן, ועד שמצאתי דקה, כאילו כזה, נשים מעל, לא משהו יותר מדי מעניין. הייתי שוב בפרנקי שופ, האמת שהתחלתי כזה לאהוב אותם, ממש לאהוב אותם. יו, אני גובה, אנחנו הולכים עכשיו לאכול.
עבדתי כל הבוקר. היה מעולה. Thanks for asking. מהפרנקי שופ קניתי חולצה מסופתרת עם פסים, וזה מבד סטני משי כזה. ו... Oh my god, I'm so excited about these. Jeans. Cargo jeans. אין יותר 90s מזה. תראו, cargo jeans. הם יושבים מה זה יפה על הגוף, אני יודעת, זה כאילו מפה נראה כזה לא מעניין, אבל הם ממש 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 יפים על הגוף. אתם תעקבו אחרי באינסטגרם, תראו אותי לובשת אותם, אני אתייג את הפרנקי שופ, ואתם תדעו שזה זה. ונראה לי שקית אחרונה. כן, שקית אחרונה וחביבה. And other stories. מעניין אותי אם אתם מכירים. תרשמו לי למטה אם אתם מכירים. And other stories. אז קניתי שלושה דברים משם. קניתי קודם את הסוודר הזה. תראו זה יפה הוא. לא מדדתי אותם אפילו בחנות. פשוט לקחתי בלי למדוד. תראו זה יפה. האמת שזה יהיה יפה עם מה שאני מובשת היום. אולי אני אלבש את זה אם נורא קר. נראה כמה קר. האמת שרציתי חולצה כזאת המון זמן. ואני אגיד לכם בדיוק למה. למכנסי אור. יש לי מכנסי אור שאני אף פעם לא יודעת מה ליבוש איתם, ואני חושבת שזה יהיה נורא נורא יפה עם מכנסי אור. אז קניתי כזה, זה ממשי כזה, ממש יפה. יחסית לאיכות ולייצוב, הוא לא היה נורא, כאילו 129 יורו, שזה לא מחיר זול, אבל זה משי, אז יחסית למשי, כאילו, זה מסוג החולצות שאני לגמרי יכולה לראות, כאילו שמוכרים את זה במקומות אחרים ב-300 יורו, כאילו כזה. זה פשוט גולף, פשוט. הכי פשוט, בגלל שכל כך קר פה. אז רציתי שיהיה לי עוד משהו ככה יפה ומחמם. וזהו, וזה כל הקניות שעשיתי. זה כל הקניות. נראה לכם הרבה? אנחנו רק פה יום אחד. אז כן, התשובה היא כן. יאללה, ביי. Love you guys.